ברשות כל הקהל הקדוש הזה, ברשות כל ישראל קדושים שבאו להתכנס לבתי כנסיות, ובאמת אין לו לבורא עולם אלא רק ארבע עמות של הלכה, ארבע עמות של תורה, ארבע עמות של הלכה, ואנחנו משתדלים פה בעולם הזה לעשות את רצון השם, והשם ייתן לנו ברכה והצלחה בלי די לעשות את רצונו ולעבוד אותו בלבב שלם. משניות אבות, פרק רביעי. כן, כידוע, פרקי אבות, מסכת אבות זה מסכת של משניות. כידוע, במסכת הזאת יש בה הרבה הרבה דרך ארץ, הרבה דרך ארץ, הרבה מידות טובות. המסכת הזאת, שלא נחשוב שהמסכת הזאת זה בעצם איזה סתם משניות או סתם דברים, אלא המשניות האלו זה דברים שנאמרו, זה דברים שנאמרו למשה מסיני. כל מה שכתוב בכל פרקי אבות, פרק א', פרק ב', ג', ד', ה', הכל זה מהקדוש ברוך הוא למשה מסיני. כמו שכל המשניות וכמו שכל הגמרות, זה הכל, הקדוש ברוך הוא מסר את זה למשה מפי הגבורה, כך גם פרקי אבות, בפרק ו' של פרקי אבות זה ברייתות, הכל זה תורה מן השמיים. כתוב לנו בפרק רביעי, שהכל זה מידות טובות כמובן, של פרקי אבות, כתוב שם פרק רביעי בפרקי אבות, בן זומה אומר, אחד מהתנאים, קראו לו שמעון בן זומה, ולמה קראו לו בן זומה ולא קראו לו שמעון בן זומה? כיוון שהוא עדיין לא נסמך לרבנות. כתוב שהוא נפטר בגיל מאוד צעיר, בגיל 18 הוא נפטר, בגיל מאוד צעיר הוא נפטר, והוא עדיין אפילו לא הוסמך לרבנות, אז לא קראו לו שמעון, כן? בן עזאי ובן זומה, לשתיהם קראו שמעון, שמעון בן עזאי, שמעון בן זומה. אבל למה בעצם, למה לא קראו להם בשם שלהם שמעון בן זומה, שמעון בן עזאי? אלא בגלל שהם נפטרו, הם הגיעו לרמות כל כך גבוהות, אבל בגיל כל כך צעיר, שאפילו הם לא הוסמכו לרבנות עדיין, אבל הם היו תנאים קדושים וגדולי עליון, כן? אז בן זומה, תנא אומר פה, בן זומה אומר, איזה הוא חכם, כן? מי נקרא אדם חכם? מה זה? התורה אומרת, כל זה משניות. המשנה אומרת, לפי הקדוש ברוך הוא, מי זה אדם חכם? אז לפי הקדוש ברוך הוא יש בזה כמה דעות, כן? יש איזה הוא חכם רואה את הנולד, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, איזה הוא חכם... הכובש, זה גיבור, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, אבל יש הרבה דברים, איזה הוא... כן, אז יפה, כאילו, אם נבוא ונשאל בני אדם, לפי מידעתך מי זה חכם, אז הוא יגיד, אדם שאכפת לו מעתיד שלו, אדם שמשתדל, תשאל בן אדם אחר מי זה חכם, אז הוא יגיד לך, אדם שמתאמץ. אבל אתה שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפי דעתך מי זה חכם? אז המשנה אומרת שזה תורה מן השמיים, מי זה חכם? הלומד מכל אדם, שנאמר מכל מנדה השכלתי כתבותיך שיחה לי, זה אמר דוד המלך. עכשיו המשיכה ואומרת המשנה, איזה הוא גיבור, מי נחשב אדם גיבור? מה זה גיבור לפי בורא עולם? איזה הוא גיבור, אומרת המשנה, כובש את יצרו. אדם שיש לו כעס, אדם שיש לו תאווה, אדם שיודע שהוא יכול עכשיו לפגוע בחבר שלו, להגיד לו איזה מילה, אבל הוא יודע, בורא עולם אמר לשתוק השותקים. איך אומר הרב מאיר אליהו, הרבה פעמים בדרשות שלו, אז הוא אומר דבר כזה, הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם עיניים בשביל שהוא יוכל להסתכל והוא לא יסתכל. בשביל שהוא יוכל, הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם פה, בשביל שהוא יוכל לדבר דברי נבלה, דברי שטות, רכילות, לשון הרע, דברים אסורים, והוא ישתוק ולא ידבר. נתן לו אוזניים, בשביל שהוא יוכל לשמוע דברים רעים והוא לא ישמע. ככה הרבה פעמים הרב מאיר אליהו בדרשות שלו הוא אומר את זה, הוא מביא את הדברים האלו, שבורא עולם בנה לבן אדם דברים, על מנת שהוא יכבוש את עצמו, בנה לו פה, אוזניים, עיניים, שהוא יוכל לעשות דברים אסורים, ובכל זאת הוא יתגבר על עצמו, יכבוש את יצרו, ויקבל את השכר הגדול מבורא עולם, כן? זה עבודה, החיים בעולם הזה זה עבודה. צריך לדעת, אבל... העבודה הזאת היא לפעמים בן אדם תשמע אותו בסדר, ואם אני אומר לך, אתה יודע מה? לא אכפת לי. אני שתקתי, אבל הפעם אני הוצאתי, ולא אכפת לי מה היא, אבל הכל הוצאתי. אתה מכיר את הסיפור הזה? כן. שיקרה איזה מישהו שידבר ולשפוך את דיבה. אה, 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 אה,
שייך הרב יוסף. מה? לא, לא אמרתי לאף אחד לעלות. טוב, יוסף, יוסף. יאללה, יוסף, השם ישמור אותך, אוהבים אותך. טוב, יוסף, איזה הוא גיבור, כובש תיצור. אז אמרנו הרגע, שמי זה נחשב אדם גיבור לפי בורא עולם? טוב, בסדר. מי זה נחשב אדם גיבור לפי בורא עולם? אז אומרת המשנה, מסכת אבות, פרק ד', משנה ראשונה, כן? הכובש את יצרו, אדם שיכול להגיד דברים רעים, לדבר לשון הרע, כל הדברים האלה, והוא מתגבר על עצמו והוא לא עושה את זה, זה לפי בורא עולם, זה נחשב גיבור. זה גיבור שעליו עומד העולם, כן? שכתוב פה, שכתוב שנאמר, טוב ערך הפאי מגיבור, משה ברוך הוא מלוכד עיר. כלומר, אדם שהוא סבלני, הוא יותר מגיבור, כך כתוב פה בפסוק, אם אני לא טועה זה שלמה המלך, ומושל ברוך הוא, אדם שמושל ביצר שלו, הוא יותר גדול מאדם שתופס את כל העיר ושוחט את כל העיר. אדם שבעצם מושל ברוח שלו, אומר את המשנה, אדם כזה עדיף ממנו. לבורא עולם עדיף באדם ששותק, שיודע לשתוק, שיודע להעביר על המידות, כמו שכתוב במסכת מכות או מסכת יומה שם, כתוב שם שכל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, כן? מסכת יומה דף כ"ג עמוד א', כתוב שם. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, כן? אדם שבעצם יכול להגיד דברים, יכול לדבר לא יפה, יכול להעליב, יכול לפגוע, יכול לשמוע לשון הרע, יכול לדבר דברים אסורים וכל הדברים האלה, אבל הוא יודע. אבל בגלל שבורא עולם ציווה אותו, לא תלך אכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, לא תישא שם השב, כל הדברים האלו, אדם שותק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, הוא מגיע למעלה מאוד גבוהה והוא נקרא גיבור. ואצל הקדוש ברוך הוא זה דבר גדול. איזה הוא מכובד? רגע, איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. לפי התורה, מי נחשב אדם עשיר? אדם ששמח בחלקו. כלומר, יכול להיות בן אדם אפילו לפי התורה, אם אנחנו הולכים לפי השכל הישר, לפי השכל של הקדוש ברוך הוא, לפי התורה, אדם שיש לו 80 מיליון שקל, כן? 80 מיליון שקל, אבל הוא בעצם, הוא לא שמח ב-80 מיליון, אלא תמיד הוא מחפש מה יהיה לי עוד, בוא נמלא עוד פעם לא אותו, לא זה, לביל גייטס יש יותר, תמיד הוא יחפש את ה... איך שאומרים את הביטוי הזה, שהדשא של השכן ירוק יותר. כן, זה גם כתוב, נכון, אוהב כסף, לא יש בכסף, עיניים דוד וכל הביטויים האלו, או שהדשא של השכן ירוק יותר, אז לפי התורה זה נחשב אדם, הוא לא נחשב עשיר לפחות, כן, לא יודע אם אני, אבל עשיר, האדם הזה לא נחשב, אלא מי נחשב עשיר? האדם ששמח במה שיש לו, לפי התורה זה באמת באדם שיש לו את ההגדרה של עשיר, השמח בחלקו שנאמר, יגיע כפיך כי תאכל אשריך לטוב לך, אשריך בעולם הזה לטוב לך לעולם הבא, איזור מכובד, אני מכבד את הבריאות, כן? מי נחשב אדם מכובד? אדם שיכבד את הבריאות, אדם שסבר פנים יפות לכל בן אדם, כמו שאומרת המשנה, אדם שאותן סבר פנים יפות, אדם שמחייך, כמו שאומר רבי יוחנן בגמרא בכתובות, גדול המבלין שיניו לחברו, יותר מהמשקיע הוא חלב. כן, אדם שמחייך לחבר שלו, יותר גדול אפילו אם הוא בא ונתן לו כוס חלב. למה? ככה. כי הוא כבש את היצר, הוא חייך, הוא עשה מה שהיצר אמר לו לא לעשות, האדם הזה שהוא כבש את היצר, יותר גדול מאדם שעשה איתו חסד של חלב. ככה כתוב. לומדים מפה הרבה דברים, איזה הוא מכובד למכבד את הבריאות, כן? לפי התורה, שנאמר כי אם מכבדי יכבד הוא זי קלו. כל הדברים האלו, אם תשאל בן אדם מי זה מכובד, כמו שאמרנו קודם, לפני כמה דקות, שאם תשאל בן אדם מי זה נחשב בעצם אדם חכם, מי נחשב אדם גיבור, כל אחד יגיד לך, אדם גיבור זה אדם שהוא חזק, אדם שהוא כובש את עצמו, או מי זה נחשב אדם חכם. אז הוא יגיד לך, אדם חכם זה נחשב אדם שהוא קולט כל מה שאומרים לו מיד, זה נחשב אדם חכם. אבל לפי התורה, לפי השכל הישר של התורה, כל דבר יש לו הגדרות מסוימות. איזה הוא חכם? אדם שלומד מכולם. לומד מכל אחד, זה חכם אמיתי. מי זה גיבור אמיתי? אדם שכובש את היצר שלו. שלא רק בעריות, בכל דבר, לשון הרע, רכילות, יכול לדבר דברים אסורים והוא שותק ולא מדבר. כל הדברים האלה זה דברים גדולים, וזה הגדרות אמיתיות, כן? של החיים, של התורה, של בורא עולם. בן עזאי אומר, הווה רץ למצווה קלה כבחמורה ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. כן, בן עזאי הוא גם היה תנא גדול, וגם הוא, כמו בן זומא, הוא עדיין לא נסמך לרבנות, הוא מת לפני שהוא נסמך לרבנות, ולכן לא קראו לו שמעון בן עזאי, השם שלו היה שמעון בן עזאי, שמעון בן זומא, שמעון בן עזאי. והוא נפטר לפני שהוא הוסמך לרבנות, ולכן קוראים לו בן עזאי, בן של אבא שלו, אבל לא קוראים לו בשם שלו, והוא גם היה תנא קדוש מאוד. והוא אומר, אדם צריך תמיד לרוץ למצווה קלה כבחמורה. למה? כי אדם לא צריך להסתכל מה יותר גדול, אדם לא צריך להסתכל איזה מצווה יותר גדולה, כיבוד הורים או לימוד תורה, כן? הגמרא אומרת שתלמוד תורה זה יותר מכיבוד הורים, אבל לא משנה. אדם לא צריך להסתכל איזה מצווה יותר גדולה, אלא אדם צריך להסתכל על מי שציווה על המצווה. בורא עולם ציווה אותנו למצווה, נכון? בורא עולם ציווה אותנו לכל המצוות, תרי"ג מצוות ועוד כמה מצוות מדרבנן ולדברי חכמים. אז פה בן עזאי נתן לנו עצה, שהמשנה אומרת שאדם צריך לרוץ לכל מצווה. אנחנו בעולם הזה באנו לעבוד, באנו לקיים את הצון בורא עולם. בעולם הזה צריך לרוץ. תרוץ למצווה קלה כמו מצווה חמורה, כמו מצווה גדולה.
הוא בורח מן העברה ותברח מכל עברה, למה? זה מושג גדול גם לעצמי, גם לכולם, כל מי ששומע. לבורח מן העברה שמצווה גוררת מצווה ורק גוררת עברה. זה גם הרב מאיר אליהו, שהוא גם אחד מהדרשנים הגדולים והוא גם מקובל והכל. הוא אומר, תדע לך, איך תדע אם אתה עושה מצווה או עברה? אם אתה עושה מצווה, אז אוטומטית, מיד אחרי המצווה, אתה אמור לרצות לעשות עוד מצווה, כן? ככה אדם ידע אם הוא עושה מצווה. אם אתה רוצה ישר אחרי המצווה לעשות עוד מצווה, אז תדע לך שעשית מצווה. ואיך תדע אם אתה עובר עבירה? אם אחרי העבירה הזאת, אתה ישר אוטומטית רוצה לעשות עבירה אחרת, תדע שקודם עברת עבירה. ככה יודעים. כי אדם שהוא עושה מצווה, זה ממלא אותו. זה ממלא את הנפש הרוחנית שלו, את הנשמה האלוקית שבו. זה ממלא אותו. ואז ישר הוא רוצה לעשות עוד מצווה. תשימו לב, זה אמיתי. אדם שטף כלים, פתאום בא לו לעשות עוד מצווה. פתאום בא לו, לא יודע מה, לעשות עוד מצווה. ואדם עשה עבירה, בא לעשות עוד פעם עבירה. למה? כי הכל דאון. ירד לו כל הרוח. ששכר מצווה מצווה הוא שכר עבירה עבירה. אילן, שיהיה לטיק טוק למוכן והכל. וזאת השם שכולנו נזכה לבריאות, הצלחה לפרנסה טובה. וכל מה שנעשה נצליח, גאולה שלמה, ברוך, אדוני לעולם אמן ואמן.